הגענו עכשיו לסוף שנת 2020, והיה שנה מאוד מאוד מעניינת, ואני לא יודע מה איתכם, אבל בשבועות, אפילו חודשים האחרונים, שמעתי המון אנשים, או פנים מול פנים, או בפייסבוק, רושמים כל מיני דברים כמו מתי 2020 כבר ייגמר, שנוכל כבר להגיע לתקופות חדשות וטובות, לא שיש להם ביטחון שהכל הולך להשתנות בעוד שבוע, אבל האי-וודאות של התקופה הזאת, אנחנו עוברים דברים שאף אחד לא חווה בעבר, אם זה מגפה כלל עולמית, ואם זה בחירות שעכשיו היו בארצות הברית, ואומרים עכשיו שיהיו בחירות פה עוד פעם, אם זה הסכמי שלום מסביב למזרח התיכון, אם עכשיו מדברים על חיסונים, האם לקחת, לא לקחת, בריא, לא בריא, יש כל כך הרבה אי-וודאות, ואנחנו כמאמינים, יודעים שיש לנו יעד שיכול לתת לנו התגלות על תקופות שבהם אנחנו חיים. ואנחנו חפצים כמאמינים לקבל התגלות על התקופות הקשות האלו, איך להגיב, מה התוכניות של אלוהים, מה הוא מנסה לומר לנו, וכולנו כמאמינים יודעים שיש לנו יעד, אבל איך אנחנו משיגים ומקבלים את ההתגלות הזאת שאלוהים יש לו בלב ובראש. והשאלה שאני שאלתי את עצמי, איך אנחנו מגיעים למקום הזה שאנחנו מקבלים התגלות מאלוהים על התקופה הקשה שבה אנחנו חיים? ואיפה מגיעה ההתגלות הזאת? ואני חושב שהתשובה שאני הגעתי אליו, ואני חושב שהכתובים מחזקים את זה, זה באמת, זה מגיע מסיפור מצחיק, לא סיפור שלי, אבל סיפור של אשתי. כמה שבועות לפני שאנחנו יצאנו לדייט הראשון, אני וג'יימי, היה איזה בחור שהיה איתנו באוניברסיטה בארצות הברית, והוא ניגש אליה איזה יום, ואמר לה, שומעת, קיבלתי מין חלום, חזון מאלוהים, ובחלום ובחזון הזה אלוהים גילה לי את כל הסודות של הלב שלך. והוא אמר, הוא סוג של התהלכנו בגן של הלב שלך, כך הוא אמר לג'יימי, זה ממש לא הרבה זמן לפני שהתחלנו לצאת. והוא אמר, הוא גילה לי שאנחנו אמורים להיות ביחד, וזה מהאלוהים, והוא אישר את זה אליי. ומה שהיה מצחיק, היא אמרה לו, תקשיב אחי, אני לא מכירה אותך. אין לנו קשר, אנחנו כמעט ולא מכירים בכלל, אתה סתם עוד סטודנט פה. אין מצב שמה שאתה אומר זה נכון. אני לא יודע כמה מהאנשים פה חוו את זה שגבר בא ואומר, שומעת, אלוהים אמר לי, אנחנו צריכים להתחתן, והכל בסדר, פשוט תזרימי. והאבסורדיות של הדבר הזה, זה שלא היה קשר בין הבחור הזה לג'יימי. והוא דיבר על לגלות את הלב שלה, בלי שיש קשר בין האנשים האלו. ואני חושב שזה קורה המון אצלנו כמאמינים, אנחנו מצפים לקבל התגלות מאלוהים לגביו, אבל אין קרבה אליו, אין לנו אינטימיות איתו, ואנחנו מצפים בכל זאת לקבל התגלויות על מה שהוא עושה ומה שהוא מתכנן לעשות בעולם. וזה הנושא המרכזי שלנו היום, שההתגלות שאנחנו רוצים כולנו לקבל מאלוהים, במיוחד בתקופות קשות, זה תוצאה של קרבה לאלוהים. ככל שאנחנו מתקרבים אליו, יש לנו יותר חשיפה למה שיש לו בלב ובראש. זה אותו דבר עם בני אדם. ככל שאני מתקרב למישהו, או מישהי, לאשתי נגיד, אני מגלה יותר דברים עליה, והיחסים שלנו נהיים יותר חזקים, אבל קודם הקרבה, קודם האינטימיות, ואז ההתגלות. אז השאלה שלנו היום זה איך אנחנו שומרים, איך אפשר לשמור על הקרבה הזה, הקרבה הזאת עם אלוהים, כדי שנקבל התגלויות מהלב שלו. ואני חושב שספר דניאל, ובמיוחד הפרק שאנחנו נסתכל עליו היום, נותן לנו כמה כלים שדרכם אנחנו יכולים לשמור על קרבה עם אלוהים, ואז לקבל התגלות על מה שהוא עושה בעולם. אז יש שלושה דברים שנסתכל עליהם היום, שמופיעים לנו בספר דניאל. והראשון, אם אנחנו רוצים להיות קרובים לאלוהים, אנחנו חייבים לאהוב את מה שהוא אוהב. זה הדבר הראשון, אנחנו צריכים לאהוב את הדברים שאלוהים אוהב. אז שבוע שעבר עודד פתח בספר דניאל פרק ט', וכל הקטע הראשון, החצי הראשון של הפרק, דניאל מתוודה ומבקש סליחה וחוזר בתשובה,
על החטא של העם, כי אלוהים הבטיח שאחרי 70 שנה של גלות, אלוהים הולך לגאול אותנו ולהחזיר אותנו לארצנו. והוא יושב שם בסק ואפר, והלב שלו בחוץ, ואני רוצה שתראו מה המפתח בלב של דניאל שגורם לאלוהים לבוא ולרצות לתת לו התגלות. אז אם אתם רוצים לפתוח, אתם יכולים, הכל יהיה פה על המסך. אז אנחנו בספר דניאל פרק ט' פסוק 20. כתוב, זה דניאל מדבר, ועוד אני מדבר ומתפלל ומתוודה חטאתי וחטאת עמי ישראל, ומפיל תחינתי לפני אדוני אלוהי על הר קודש אלוהי. הרבה מהמפתח של מה שנדבר עליו היום כבר נמצא בפסוק הזה. דברים שאולי אנחנו לא שמים לב אליהם אם אנחנו לא חוקרים את הדבר, אבל המפתח בעצם נמצא במילה הזאת, במילה של אלוהים, ביהובה, במילה, בשם המפורש של אלוהים. השם הזה לא מופיע בכל ספר דניאל חוץ מבפרק ט'. השם המפורש של אלוהים רק מופיע בפרק ט' ולא בשום מקום אחר בספר. אנחנו יושבים במקום האינטימי עם דניאל, שהוא בקשר עם אלוהיו בזמן האישי שלו, והוא מתוודה ומתפלל, והוא משתמש בשם המפורש של אלוהים כי הוא מכיר אותו. יש אינטימיות בין דניאל לאלוהיו. שוב, הוא מדבר עם מלאכים ושלטונות, והוא אף פעם לא השתמש בשם המפורש של אלוהים, אך ורק שהוא בא ופותח את הלב שלו. אז כבר המילה הזאת מעידה על האינטימיות שיש לדניאל עם אלוהים. וברגע הזה שיש לו את השיחה הזאת עם אלוהים, על מה הוא מדבר? על מה דניאל מדבר? הוא מדבר על עמי ישראל והר קודש אלוהי. הדברים שבוערים בלב של דניאל, הגיבור של הספר הזה, זה לא בבל או פרס או רומא. הלב שלו פועם עבור אותם דברים שהלב של אלוהים פועם. הדברים שאלוהים אכפת להם, גם דניאל מבין את זה, וזה הקשר שמתחזק, הוא מכיר את אלוהים, והוא גם מכיר את מה שאלוהים אוהב, ועל זה הוא מדבר ומתפלל ומתוודה ומביא תחנונים בפני אלוהים. אז מה אנחנו לומדים רק מהפסוק הזה? שהבסיס להתגלות אלוהית בחיים שלנו, זה שיש לנו אהבה כלפי אלוהים. ולא רק אהבה כלפיו, אלא שדניאל אהב את מה שאדוני אהב, וזה הוביל לאדוני לגלות לדניאל את התוכניות שלו. אז אם אנחנו מחפשים את האינטימיות הזאת ולהבין מה אלוהים עושה בעולם, קודם כל אנחנו צריכים לאהוב אותו, ואנחנו צריכים גם לאהוב את הדברים שהוא אוהב. זה בסיסי להתגלות. אני שומע הרבה אנשים בתקופה הזאת, אם זה בפייסבוק, אם זה פנים מול פנים, מנסים לומר ולתת איזושהי תשובה מה הולך ומה יהיה, הרבה, בוא נגיד, מילות נבואיות שאנשים אומרים, ואתם יודעים, אנשים שאני באמת מכבד, זה אנשים שאני יודע שיש להם קשר אינטימי עם אלוהים. אם זה מישהו שאני מכיר אותו והוא אומר דברים גדולים על מה אלוהים מנסה לעשות, ואני יודע, אחי, אני מכיר אותך, אני יודע שזה לא משקף את המציאות של מי אתה, אז האהבה הזאת שאנחנו רואים אחד בשני נותן לגיטימציה להתגלויות שאלוהים מביא לאנשים. וזה מעניין, כי זה מאוד מזכיר לי, אם אנחנו כבר מדברים על חג המולד היום, זה מאוד מזכיר לי את מרים. אם אני אסתכל על החיים של מרים, מישהי שאלוהים בחר להיות האמא של אלוהים, להיות האמא של ישוע, אבל היא לא הייתה סתם מישהי, כן? היא לא סתם מישהי, אנחנו רואים שזאת מישהי שקשורה ללב של אלוהים. היא מכירה אותו ומכירה את מה שהוא אוהב. כתוב לנו בלוקס, אז אמרה מרים, תרומם נפשי את אדוני ותגל רוחי באלוהי אישי, תמך בישראל עבדו. זכר אדוני רחמיו כאשר דיבר אל אבותינו, אל אברהם ואל זרוע עד עולם. זאת הייתה מישהי שהכירה את אלוהים ואת הדברים שאלוהים אהב. זה לא סתם שהוא בחר בבחורה הזאת. אז מה התגובה של אלוהים לבקשה של דניאל? כתוב בפסוק 21, ועוד אני, זה דניאל שוב, ועוד אני מדבר בתפילה, והאיש גבריאל, אשר ראיתי בחזון בתחילה, מואף ביעף, נוגע אליי כעת מנחת ערב. אז ברגע שדניאל מתחיל להתפלל ולבוא בפני האדון, ומראה לו את הדברים שהוא אוהב,
אלוהים מגיב, והוא שולח את המלאך גבריאל. דרך אגב, מי שיודע פעם הבאה מתי גבריאל מופיע בכתובים אחרי הקטע הזה, אתם לא תגיבו, אבל תחשבו שנייה, מתי פעם הבאה גבריאל מופיע בכתובים אחרי דניאל פרק ט'. איפה שהיינו עכשיו, עם מרים. הוא מתגלה למרים פעם הבאה. אז אנחנו רואים תבנית פה של גבריאל מתגלה אל אנשים שמכירים ואוהבים את אלוהים, והוא נותן להם התגלויות גדולות על מה שאלוהים עושה לעשות בעולם. אז מה המטרה? המטרה של ההתגלות של דניאל הולך לקבל מאלוהים. פסוק 22. כתוב, ויבן, זה גבריאל מדבר, ויבן וידבר עמי, דניאל מדבר, ואומר, דניאל, אתה יצאתי להשכילך בבינה, בתחילת תחנוניך יצא דבר, ואני באתי להגיד כי חמודות אתה, ובן בדבר והבן במראה. אז קודם כל, כמה נחמד שאלוהים אומר שהוא חמודות. אם אלוהים היה אומר לי, דוד, חמודות אתה, זהו, אני יכול למות בשקט, אלוהים קרא לי חמודות. בעצם הכוונה של המילה פה זה בעצם, אתה אהוב על ידי אלוהים. אבל תראו מה גבריאל אומר, והדגש שהוא שם על מה שהוא הולך לגלות לדניאל. תראו כמה פעמים המילה הזאת חוזרת על עצמה בפסוקים האלו. אלוהים הולך לתת לדניאל נבואה חשובה מאוד מאוד מאוד, שהיא קצת קשה להבנה, אבל הוא אומר, אני רוצה שתבין. אני לא נותן נבואות סתם כדי לבלבל, כדי לעשות מריבות או סכסוכים בין מאמינים. אני נותן נבואות כי אני רוצה שתבינו. אני לא... כמה אנשים מבלבלים את מה שאלוהים אמר, הוא אומר, אני, חשוב לי שתבינו. אנחנו מסוגלים להבין את הנבואות שבכתובים, כי אלוהים רוצה שנבין אותם. לפעמים אנחנו צריכים לחקור לעומק קצת, יש את הפסוק, אחד הפסוקים האהובים עליי בכל הכתובים, זה מגיע ממשלי, כתוב, כבוד אלוהים הסתר דבר, וכבוד מלכים חקור דבר. זה כבוד בשבילנו, כשאלוהים נותן לנו סודות ונבואות שאולי קצת קשות להבנה, זה כבוד בשבילנו להשקיע את הזמן ולחקור מה הוא באמת רוצה להגיד לנו. אנחנו לא צריכים להגיד טוב, זה מבלבל, אנשים רבים, אז אני לא אגע בקטעים. לא, להפך, זה כבוד בשבילנו להקדיש את הזמן, כי הוא רוצה לגלות לנו את מה שהוא מתכנן לעשות, הוא לא סתם נותן לנו נבואות כאלו. אז אנחנו ניכנס עכשיו לנבואה החשובה והגדולה והעמוקה והקצת מבבלת הזאת. והרבה אנשים, אם חקרתם פעם את הפסוקים האלו, פסוקים 24 עד 27, זה דברים חשובים וכבדים, וזה גרם להמון רעיונות על מה אלוהים מנסה להגיד, ואנשים לרוב בלבלו את מה שכתוב. אנחנו ננסה לקבל את הבסיס ואת ה... הבשר, לפחות את הבשר ממה שהוא אומר, ואנחנו ננסה לפתור כמה מהבעיות ולהבין באמת מה הוא רוצה ללמד אותנו דרך הכתובים האלו. אז ננסה לפשט את הדברים המסובכים בקטע הזה. אוקיי. זה הנבואה עצמה. כתוב, שבועים שבעים נחתך על עמך ועל עיר קודשך. לפני שאנחנו בכלל נוגעים בכל המילים הגדולות והקשות להבנה כאן, כל מה שהולך לומר כאן בנבואה הזאת, זה עם דגש על עמך ועל עיר קודשך. אוקיי? בדיוק מה שראינו בהתוודות ותפילה של דניאל, שהוא, הלב שלו נשפח החוצה, אבא, סלח לעמך, תחזיר אותנו לארצנו, רחמך על, על, על מקדשך, זה התגובה שלו, כן, אני הולך להביא משהו עבור הדברים שאתה התפללת. אז כל מה שנקרא עכשיו זה בפרדיגמה, בתבנית של העם והעיר והארץ של אלוהים. יש לו לב שפועם לדברים האלו. הדבר השני שאנחנו נסתכל בו עכשיו, של איך אנחנו שומרים על קרבה לאלוהים, זה לא לשכוח את התמונה הגדולה. אני יודע שנסיבות החיים יכולות לסבך ולהסיך את דעתנו, אבל תמיד אנחנו צריכים לזכור את התמונה הגדולה של מה שאלוהים מנסה לומר לנו בכתובים.
והתמונה הגדולה מגיעה לנו כאן, בפסוק 24. כתוב, שבועים שבעים נחתך על עמך ועל עיר קודשך. התקופה הזאת שהולכת לבוא, מיועדת לעשות מספר מצומצם של דברים. וכולם מפורטים כאן, אחד אחד. אחד, זה לחלי הפשע. אלוהים אומר, מה שאני הולך לעשות עכשיו, התוצאה של הנבואה הזאת, של התגשמות הנבואה, זה לחלי הפשע. לשים בכלא את הפשע. לגרום לפשע להיות ללא כוח. דבר השני, לאתם חטאת. אני מביא תום, סוף לחטא. זה דברים גדולים. זה אפילו מעבר לדברים שדניאל ביקש בתחילת הפרק. אלוהים אומר, אני הולך לעשות מעל ומעבר למה שאתה אפילו ביקשת. לשים סוף לחטא. לכפר אבון כתוב. אני הולך להביא כפרה עבור האבונות של עמי. אני הולך להביא צדק עולמים כתוב. אנחנו לא מדברים על משהו תקופתי שבא והולך. צדק עולמים הולך להיות בסוף הנבואה הזאת. כתוב לחתום חזון ונביא. כל החזיונות, כל הנבואות, אני הולך לחתום אותם כאמיתיות שיתגשמו. ובסוף גם למשוך קודש קודשים. אני חושב שמדובר פה ספציפית על בית המקדש, קודש הקודשים בבית המקדש. אז מדובר פה בדברים שישנו את כל מה שאנחנו מכירים בעולם. דניאל, סך הכל, אבא, אנא, סלח לעמנו, תחזיר אותנו לארצנו. אלוהים אומר, אני הולך לעשות מעל ומעבר. וזו התמונה הגדולה. וכל מה שנראה בשאר הפרק, זה בעצם הפרטים של ההתגשמויות שאלוהים מגלה לדניאל פה. אני אישית רואה פה קצת הפרדה בין הדברים שהוא מבטיח שיבואו. אני רואה בעצם שזה מחולק לשניים, יש אנשים שחולקים איתי, אבל אני חושב שמה שאלוהים אומר פה, זה בשלושת הדברים הראשונים, הוא אומר, אני הולך לטפל בחטא, לגמרי. הוא היה יכול לומר, אני מכפר על החטאים שלכם, הוא לא, אני מחלה את הפשע, מביא סיום לחטא, אני מכפר על אבון, כל פן וצד של חטא, אני הולך לטפל בזה בתקופה הזאת, ויחד עם זאת, אני הולך להביא שיקום של כל מה שקרה, וגם שלמות, להביא צדק עולמים, ולמשוך את קודש הקודשים. לא רק, אני לא רק סולח לחטאים שלכם עכשיו, אני שם סוף מושלם לחטא בכלל. זה גם לא רק לישראל, זה גם יהיה לשאר העולם, אבל זה סוד שאנחנו מגלים בברית החדשה. והדבר השלישי, איך אנחנו שומרים על האינטימיות הזאת עם אלוהים, שנוכל לקבל התגלות ממנו, זה לא רק להסתכל על התמונה הגדולה, ולשכוח מהפרטי הפרטים, אבל לחפש אותו בפרטי הפרטים וחיי יומיום. אלוהים לא רק אכפת לו מהתמונה הגדולה, שבסוף יהיה טוב, גם אכפת לו, לא רק בנבואות האלו, אבל בחיים של כל אחד מכם. אכפת לו מהפרטי פרטים של החיים שלכם, והוא נמצא שם, אנחנו פשוט לרוב לא מחפשים אותו. אנחנו לא מחפשים אותו בפרטי פרטים, לא בכתובים ולא בחיי יומיום. אבל הוא נמצא שם, ואני רוצה להראות לכם שהוא נמצא שם. שבועים שבעים. מה זה השבועים שבעים הזה שהוא מדבר עליו? הוא אומר שהולך להיות טווח זמן, שבסוף טווח הזמן הזה, אני הולך לעשות את כל מה שאמרתי. פשע, עוון, צדק, למשוך קודש קודשים, בתקופה הזאת של השבועים שבעים. אני מכיר הרבה אנשים שלא אוהבים מספרים, שומעים, אני סך הכל הגברתי 3 יחידות מתמטיקה, אז אני לא איזשהו גאון מתמטיקן, אבל כמו שאמרתי, כבוד שלנו לחקור את מה שאלוהים אמר, ולא לדלג ולהגיד אנחנו לא מבינים. אז מה זה השבועים 70 האלו? תקופת זמן שהרבה דברים הולכים לקרות בתקופת הזמן הזה. אז מה זה שבועים 70? אם אנחנו מסתכלים על הקונטקסט, על ההקשר של פרק ת', כתוב לנו שהקונטקסט הוא שנים, אנחנו מדובר בשנים. דניאל אמר מספר השנים שהוא ראה בירמיהו שצריך למלות לחרבות ירושלים 70 שנה. אז הקונטקסט של השבועים או השבועות האלו, אנחנו מדובר בשנים, אוקיי? אם זה הקונטקסט של הפרק. עוד רמז שזה גם מדובר בשנים ולא בימים, בדניאל פרק י' בפרק הבא, דניאל אומר, אני דניאל הייתי מתאבד 3 שבועים ימים, זאת אומרת, אני רוצה שתהיו בטוחים
שאז זה שנים, אבל עכשיו זה שבועים ימים. אז שבועות של שבעה ימים, אבל בפרק ת' זה שנים. שבועים שבעים של שנים. יש עוד דוגמה בכתובים שמראים לנו שאפשר להגיד שבוע כשנה ולא כשבעה ימים. בראשית, עם הסיפור עם יעקב ולבן, לאה ורחל, כתוב יעבוד יעקב ברחל שבע שנים, נכון? הוא עבד שבע שנים כדי להתחתן עם רחל, אנחנו יודעים מה קרה, בסוף לבן הביא את לאה, ולא כזה מה שהוא רצה, אבל כתוב, לבן אומר ליעקב, אחרי שהיא נותן לו את לאה, הוא אומר, מלא שבוע זאת, זאת אומרת, תמלא את השבוע של שבע שנים, ואז בסוף אני אביא לך גם את רחל. אז הוא אומר עוד פעם, תעבוד עם עדי עוד שבע שנים אחרות, ויעקב עשה זאת, והוא מילא את השבוע. אבל אז פה יש לנו דוגמה של שבוע, שהוא לא שבעה ימים, אלא שבע שנים, אוקיי? אז אם כך, כשאלוהים אומר שבועים שבעים, הוא אומר שבעים תקופות של שבע שנים. אנחנו ניכנס עכשיו קצת למתמטיקה, כי אלוהים גם ברא את המתמטיקה, חשוב שנבין מה הוא מנסה להגיד, כי הוא לא סתם נתן לנו מספרים כדי שנגיד, טוב, הוא לא נבין. לא, הוא רוצה שנבין. אז מדובר בתקופה של 490 שנה, שבהם אלוהים יעשה את כל מה שהוא הבטיח. זו שאלה גדולה, million dollar question, מתי מתחילים לספור? הוא רוצה שאנחנו נדע, שאנחנו נהיה מוכנים למה שבא. מתי מתחילים לספור את 490 שנה האלו? ואומר לנו בפסוק 25, ותדע ותשכל מין מוצא דבר להשיב ולבנות ירושלים עד משיח נגיד, שבועים שבעה ושבועים 62. אוקיי? אז אנחנו צריכים לדעת מתי יצא דבר להשיב ולבנות את ירושלים, כי משם אנחנו מתחילים לספור עד שאנחנו מגיעים למשיח. אז זה תרגיל מתמטי שבסופו של דבר אנחנו מקבלים את המשיח, אוקיי? אז זה חשוב. אז מתי יצא דבר? כי דניאל בגלות, נכון? הוא בגלות, בבל, פרס, אין ירושלים, חרבה אצל בבל, והוא רוצה לדעת מתי זה הולך לבוא, זה הגיע איזה 100 שנה אחרי שדניאל הביא את הנבואה הזאת, אבל אנחנו מחפשים את היום הזה. מתי יצא דבר להשיב ולבנות את ירושלים? אז, יש כמה הכרזות שקרו לגבי ישראל, אבל אני לא אגנס לכולם, אני אגיד לכם מה התשובה הנכונה, והתשובה הנכונה נמצאת בספר נחמיה, פרק ב'. זה הדבר, אוקיי? כתוב, והיא בחודש ניסן, שנת 20 לארתחשסתא, אחלה שם, בשנה הזאת, בחודש הזאת, נחמיה בא בפני המלך, והוא אמר לו, אם ייטב עבדך לפניך, אשר תשלחני אל יהודה, אל עיר קברות אבותיי ואבננה. ייטב המלך לפני המלך וישלחני. אז הנה אנחנו הגענו. הגענו ליום שבו יש הכרזה שעם ישראל יכולים לחזור לארץ ישראל ולבנות את ירושלים שוב. זה אירוע גדול, כי עכשיו אנחנו מתחילים לספור, ובסוף הספירה אנחנו מגיעים למשיח. אז, כמה זמן? אז אנחנו מתחילים, זה קרה דרך אגב ב-445 לפני הספירה, ההכרזה הזאת. אז אנחנו צריכים עכשיו לספור ולראות לאן מגיעים. אוקיי, אז כמה סופרים? סופרים שבועים שבעה ושבועים 62. כמה זה שבע ועוד 62? נכון, 69. אז מתוך 70 השבועים האלו, אחרי 69 שבועים, צריך לבוא המשיח. אז בואו נתחיל לעשות קצת מתמטיקה ביחד. אוקיי? Here we go. אתם יכולים אחרי זה, אני אשלח לכם את המצגת כדי שתבחנו אותי, יש לי גם ספר ממש טוב פה שמסביר את הכל, אבל קיצרתי לכם, אוקיי? אז הדבר לחזור ולבנות את ירושלים קרה ב-445 לפני הספירה. ואז הוא אמר, שבע שבועות ו-62 שבועות, אנחנו מגיעים ל-69 שבועות, אנחנו אמרנו ששבוע זה לא שבע ימים, אלא שבע שנים, אז אנחנו צריכים לעשות 69 כפול 7. זאת אומרת, 483 שנים אחרי שהדבר הזה יצא,
המשיח צריך להגיע. אוקיי? תעקבו איתי. השאלה שאנחנו צריכים לשאול, ואולי לא חשבתם אפילו לשאול את השאלה הזאת, זה כמה ימים יש בשנה מקראית. אנחנו, יש לנו שנים של 365 ימים בשנה. הלוח שנה של אלוהים היא לא ככה, היא קצת שונה. חודש מקראי בכתובים זה 30 יום. לא 31, לא 29, לא 28, 30. אתם יכולים להסתכל אם אתם רוצים בבראשית, בהתגלות, הוא מראה לנו שבראש של אלוהים, בתבנית התנכית, חודש זה 30 ימים. אוקיי. אז, בשנה מקראית יש 360 ימים, שזה 30 ימים בחודש, 12 חודשים בשנה, 360 ימים בשנה. תקשיבו, התנך זה לא רק, זה לא רק דברים נחמדים ויפים, זה גם קצת מתמטיקה לפעמים, אבל אני עשיתי לכם את העבודה הקשה. אוקיי, אז כמה ימים יש ב-483 שנים? תקשיבו, אלוהים נתן לנו את הנבואה הזאת, כי הוא מצפה שאנחנו נתעמק. הוא לא מצפה שנגיד, טוב, מישהו אחר, רואה הקהילה יבין את זה, אני לא צריך להבין את זה. לא, חשוב שאנחנו, אלוהים הביא לנו את זה, שאנחנו נחקור. אז כמה ימים יש ב-483 שנים? 1073,880 ימים, אוקיי? אז אנחנו צריכים לספור. 1073,880 ימים עד שמגיעים למשיח. וזה שנים מקראיות, אוקיי? הבעיה היא, זה שאנחנו לא הולכים לפי לוח השנה של התנך, אנחנו הולכים לוח שנה של לוח שנה גרגוריאני, אוקיי? אבל אנחנו אכפת לנו מה שהתנך אומר וחושב. אז אם אנחנו לוקחים את הימים שאלוהים נתן לדניאל, ועושים את זה חלקי השנים שאנחנו רגילים לספור לפיהם, אנחנו מגיעים, שזה ימים בשנה גרגוריאני, אנחנו מגיעים ל-476 שנים מקראיות. אז מה עושים עכשיו? מגיעים לסוף הנוסחה. אם הדבר יצא 445 לפני הספירה, ואנחנו מוסיפים לזה 476 שנים מקראיות, לאן אנחנו מגיעים? אנחנו מגיעים לסביבות 32 לספירה. אוקיי? מישהו יודע מה קרה בסביבות 31, 2, 3 לספירה? מישהו מושג? זה היה השבוע האחרון בחייו של ישוע. אוקיי? אז פרטי פרטים של מה שכתוב בכתובים גם חשוב. לא רק התמונה הגדולה של צלב וישועה והדברים הגדולים, אבל גם הפרטי פרטים, אלוהים נמצא שם. וזה לא מפתיע שאם ככה, אם הנבואה הזאת כל כך מושלמת מבחינת זמן, לא מפתיע שמה שישוע אמר כשהוא נכנס לירושלים בשבוע האחרון של חייו, ישוע אמר, כאשר התקרב וראה את העיר, בכה עליה, ואמר, לו ידעת, ביום הזה, גם את אשר אליה שלום. אם הייתם יודעים שביום הזה שדניאל ניבא לגביו, שאני מגיע, הייתם מתנהגים אחרת. אלה שאתה נסתר הוא מעיניך, הנה ימים באים עליך ואויביך יקומו סוללה סביבך, ולא יישארו בך אבן על אבן, הפרצופים שלכם מסתירים לי, הנה. אבן על אבן, עקב אשר לא ידעת את מועד פקודתך. שמתי לכם, הוא גואר בעם, הוא אומר, נתתי לכם את הנבואה הזאת. אתם הייתם אמורים לדעת שאני מגיע, ואפילו מתי אני מגיע. אז בצדק הוא מעוצבן, כי הוא אומר, נתתי לכם, וציפיתי שתחקרו את הדבר הזה. ואז, וישוע אומר, בנוסף לזה שהוא היה צריך להגיע, הוא אומר, בסוף גם הולכים לבוא אליכם אויבים, והם הולכים להקים סוללה, הם הולכים בעצם לכבוש את ירושלים, הוא אומר את זה גם במתי פרק כף דלת, הוא מדבר על זה שהצבאות של רומא הולכים לבוא ולהחריב את ירושלים, כי זה גם מה שכתוב לנו בדניאל, ואנחנו מגיעים עכשיו לסוף של הקטע הזה, דניאל אומר לנו בסוף, אלוהים אומר לדניאל בסוף הנבואה הזאת, הוא אמר, ואחרי השבועים 62, אחרי התקופה הזאת של ה-69, כי זה 62 ועוד 7, אחרי התקופה הזאת, המשיח כתוב, יקראת משיח, ואין לו.
זאת אומרת, בסוף התקופה הזאת, המשיח מגיע והוא מת. ככה כתוב, לא רק בישעיהו נון ב' ונון ג' מדובר על זה שישוע צריך לבוא ולמות עבורנו. גם בדניאל זה כתוב שהמשיח יקרת. ואז כתוב, והעיר והקודש, זאת אומרת, העיר ירושלים ובית המקדש, ישחית עם נגיד הבא וקיצו בשטף ועד קץ מלחמה, אנחנו לא ניכנס לזה היום. מה שזה כן אומר, שאלוהים אומר, בסוף התקופה הזאת, המשיח מגיע, לא רק שהוא מגיע, גם העיר ובית המקדש הולכים לחרב. אתם קולטים בתור מישהו, וזה, אני ממליץ לכם, אם יוצא לכם לדבר עם מישהו שרואה בתנך כדבר אלוהים והוא לא מאמין, יהודים למיניהם, תראו לו, המשיח היה צריך להגיע בזמן שבית המקדש היה קיים. לפי דניאל, המשיח בא לפני חורבן בית המקדש. אז אתם יכולים להשתמש בזה ולהראות בזמנים שהמשיח צריך לבוא ולמות, לבוא ולמות לפני חורבן בית שני. זה מדהים. אז כל האנשים שמדברים על משיח צריך לזה, צריך לבוא ברסלב ומה שזה לא יהיה, המשיח היחידי היה חייב לבוא ולמות לפני חורבן בית שני, שוויון מסבירה. זה מדהים. כמה שלם נמצא לא רק בתמונה הגדולה, אבל גם בפרטי הפרטים של הנבואות שהוא נותן לנו. אז שלושת הדברים שראינו היום, אם אנחנו חותרים לאינטימיות, חותרים לקרבה עם אלוהים, כדי שנוכל לקבל התגלויות ממנו על מה שהוא מנסה לעשות בעולם הזה, אנחנו צריכים לחפש אותו גם בפרטי הפרטים, לא לשכוח את התמונה הגדולה של מה שהוא מנסה לומר לנו. יש גם את התמונה הגדולה וגם את הפרטים. לא צריכים רק את זה או רק את זה, כי אחרי זה אנחנו לא מבינים את הסיפור השלם. והכי חשוב זה לאהוב את מה שאדוני אוהב. אנחנו צריכים להיות קרובים לליבו אם אנחנו מצפים לקבל התגלות ממנו. אז במקום שנתמקד בכל הדברים שמתרחשים עכשיו ולתת להם להשתלט עלינו, אנחנו צריכים לחשוב על ישוע, לחשוב על התקופה שהוא נכנס לירושלים, לחשוב על הסעודה האחרונה שלו עם השליחים, ומה זה אומר לגבינו, לחשוב על הצליבה שלו והמחיר שהוא ילם עבורנו, ולחשוב על זה שהוא קם לתחייה. אלו הדברים שצריכים להתמקד בהם, כי אני אומר לכם, זה יצווה לכם את כל המציאות. במקום הלחץ והאי ודאות, אנחנו נגיד, רגע, מה, אלוהים לא בשליטה? הוא לא כבר נתן לנו את התמונה הגדולה של מה שהוא מנסה לעשות עבורנו כעם וכארץ וככל העולם? מה, הוא לא נמצא בפרטי פרטים? הוא ועוד איך נמצא שם? ועלינו, תקווה שבשנה הבאה, אנחנו נזכור את זה, וזה יהיה ממש משקפיים שאנחנו שמים, ודרכם אנחנו רואים גם את התקופות הקשות וגם את התקופות הקלות, כי הוא נמצא שם, והוא מחפש את האינטימיות הזאת. ואם אנחנו נהיה אינטימיים איתו, נתקרב אליו, הוא יגלה לנו סודות, דברים שאנחנו לא היינו מעיזים אפילו לבקש ממנו. אז זה, אני לא אכנס לשני הפסוקים האחרונים בקטע, כי הם יותר מסובכים ואין לנו זמן, אבל אני אסגור בתפילה. אבא, אנחנו מודים לך על דברך, אנחנו מודים לך שיש לך רצון אז להיות קרוב אלינו. אתה לא מוסתר, לפעמים אנחנו מסתירים את עצמנו, אם זה כתוצאה מחטא בחיים שלנו, או אדישות, אנחנו כבר לא רוצים להתקרב אליך. אבא, שהכתובים האלו, הנבואות שלך, דברך, שנותן לנו חיים חדשים, שזה יקרב אותנו אליך, שנרצה לחקור את מה שאמרת. ואבא, אנחנו מאמינים שתוך כדי זה שאנחנו מתקרבים אליך, אתה תגלה את עצמך ואת התוכניות שלך עבורנו. אנא אבא, תעשה זאת בשם ישוע המשיח.